אתם יודעים, אבל יותר ממחצית החשמל בישראל כיום מסופק על ידי חברות פרטיות שאינן חברת החשמל. ישראל נמצאת כבר חצי שנה במלחמה, והתרחיש שהזירה הראשית תהפוך מהזירה הדרומית לצפונית נראה מוחשי יותר מאי פעם. הגענו כאן לאחד מהמתקנים השמורים ביותר במדינת ישראל, המתקן של חברת נוגה, שאמור לעבוד ולאפשר רציפות של חשמל לאורך כל ימי מלחמה, כן, גם בתרחיש ייחוס יחסית קיצוני שמדבר על אלפי טילים שינחתו פה מדי יום. נוגה, חברת ניהול החשמל בישראל, עומדת מעל כולן בתפקידה לדאוג להספקת חשמל רציפה סביב השעון, בפרט בזמן חירום. לראשונה אי פעם אנחנו מקבלים הצצה נדירה לחדר הזה שעובד 24/7, 365 ימים בשנה. בתרחיש הייחוס, בתרחיש של מלחמה בצפון, מכאן, ממש מאחורינו, הבקרים ינהלו את הכל וידאגו לרציפות תפקודית. המערכת פה נבנתה במשך עשרות שנים. יש כאן מערכת חזקה מאוד, עם יתירות של אלפי מגוואטים. ולא כל פגיעה היא הפסקת חשמל, ולא כל הפסקת חשמל היא עלתה במדינה, בטח לא עלתה ממושכת. זה לא סוד שלאחרונה שוררת דאגה בציבור הישראלי, המביאה חלקים מהאוכלוסייה לרכוש ציוד רב לשעת חירום. אזרחי ישראל צריכים לקנות גנרטורים? ממש לא. יש כאן מערכת חזקה. אני הייתי ממליץ לאזרחי ישראל להתקין מערכת PV על הגג, תשמש אותם גם בשגרה וגם בחירום, תכניס להם כסף, תפחית את הפלטות, תגדיל את השיפור, את השרידות של מערכת החשמל במדינת ישראל. זה הרבה יותר אפקטיבי, הרבה יותר מועיל. תמיד צריך לזכור שבגלל שהתלות שלנו בחשמל היא גדולה, אנחנו רוצים לעשות כל מאמץ, שגם אם הסיכוי להתקפה של חיזבאללה הוא קטן מאוד, עדיין נצליח לעמוד בו. אסור לנו ליפול מהאיום של החיזבאללה, ולכן אנחנו עושים הרבה מאוד פעולות בחצי שנה האחרונה, ואנחנו ממשיכים על מנת להגביר את היתירות והשרידות של משק החשמל, כדי להתקודד למלחמה הבאה. מלחמה בצפון היא כנראה לא שאלה של אם, אלא שאלה של מתי. سوف يدفع العدو ثمن سفكهم لدمائهم دماءً. גם האופטימיים ביותר, המעריכים שניתן להגיע להסכם עם נסראללה, מבינים שהוא יהיה זמני. ان هذه المقاومه في لبنان تملك من القدره الصاروخيه الهائله والدقيقه التي يجعلها تمتد يدها من كريات شمونا الى ايلات. בקצה, הפתרון מול חיזבאללה הוא אחד, הפעלת כוח, המון כוח, במסגרת מלחמה שטרם ידענו כמותה. עולם האנרגיה בסופו של דבר זה החיים של כל אחד מאיתנו. זה מים, חשמל, דלק. אגב, אין פעולה כמעט שלא מופעלת על ידי חשמל. ברור לנו שמתקני האנרגיה הם מתקנים מאוימים, ואנחנו פועלים על מנת להיערך לכל תרחיש. עשרות אלפי טילים, חלקם מדויקים, שיביאו אתרי הרס בכל רחבי הארץ. זה תרחיש הייחוס המחמיר מול חיזבאללה במערכת הביטחון הישראלי. צריך להניח שיהיו הפסקות חשמל של שעות בודדות במרבית האזורים. יכול להיות שפגיעה ספציפית מסוימת יכולה לגרום גם להפסקת חשמל ארוכה יותר באזור מסוים. אנחנו לא מדברים על תרחיש של עלתה כלל ארצית כמשהו שהוא סביר. זה משהו שהוא קלוש ביותר. ההנחה היא שנסראללה ידע לכוון את הרקטות המדויקות שלו לאזורים הרגישים ביותר במדינה. אז בעצם התרחיש מדבר שעלול לקרות מצב שבעצם החשמל בישראל ייפגע בצורה משמעותית, אולי אפילו עד כדי עלתה, כך אומרים, של מספר ימים. תרחיש של עלתה לכמה שעות הוא אפשרי. אבל אנחנו יודעים לשרוד כמה שעות. תרחיש שמעבר לכמה שעות הוא גם אפשרי, אבל הסבירות שלו והסיכוי שלו הולכים ויורדים עם הזמן. אבל מה שאתה רואה עכשיו, שאתה נמצא פה, זה יש לו אחים תאומים. גם אם אתה פוגע במקום אחד, יש לו אחים תאומים שיודעים לתפקד. תרגלנו את הדברים האלה, יש לנו אמצעים נוספים שיודעים לתת לנו את הגיבוי כאשר דברים מסוימים כושלים. קודש הקודשים.
אני אומר, גם כדי לא להפחיד, וגם כדי שאנשים יזבינו את השפה, כך כל איום אחר גם. רעידת אדמה, מתקפת סייבר, מלחמה, מישהו מתכנן עליך איזה משהו. אז מה חיזבאללה מתכנן, אנחנו ממש לא יודעים. אבל אני מפחיד את עצמי לגרוע מכל, אני רוצה את זה שיש לי הכל. אופן עקרוני, אנחנו עברנו פה בחדרים, יש לנו אספקת חשמל רגילה, וגם היא מגובה, וגם אם אספקת החשמל למתקן הזה נפסקת, יש לנו גיבויים באמצעות דיזל גנרטורים. למעשה, גם אם אין חשמל משום מקור ומשום מקור חירום, המצברים האלה עדיין יספקו חשמל למתקן. שנדע לתת מענה לאזרחי ישראל. לא אלמן ישראל, ובמידה ותיפתח מלחמה קשה בזירת הצפון, ישראל עשויה להחריב את לבנון. אם במדינת ישראל יהיה הפסקת חשמל לשעות, בלבנון יהיה הפסקת חשמל לשבועות ואף מעבר לכך.